השאלה שהיא הכותרת פה, עד כמה המורשת היהודית רלוונטית לעולם המחר? אני רוצה לתת תשובה חדה לשאלה הזאת. זה לא תלוי במורשת היהודית, וזה לא תלוי בעולם המחר. עולם המחר יהיה שם, תסמכו על פרס, והמורשת היהודית תהיה שם, תסמכו על כולנו. האם היא תהיה רלוונטית, זה תלוי בשאלה מה הדור שלנו יעשה עם המורשת לקראת עולם המחר. אם אני שואל את עצמי, מה משימת חיי, אם מותר להיות הרואי לרגע אחד, כיהודי, לא כגבר ולא כישראלי ולא כאבא, אלא כיהודי, משימת החיים של כולנו צריכה להיות לדעתי, לגרום לכך שהמורשת בעלת הפוטנציאל להיות רלוונטית, תהיה רלוונטית. השאלה הפשוטה והקטנה היא, איך עושים את זה? מה הדור שלנו יכול לעשות? אני חושב שהאתגר הוא עצום ושהוא בר ביצוע. יש לי שורה ארוכה של הוכחות להצלחות יהודיות באותו אתגר בעבר. במסגרת שש דקות אי אפשר לעשות כלום חוץ מאשר לומר דוגמה אחת. רבן יוחנן בן זכאי, חרב בית המקדש, זעזוע תיאולוגי, זעזוע חברתי, זעזוע פוליטי, העם גלה. כמעט שום דבר מהמצוות שהיו תלויות במקדש אינן יכולות להתקיים כנחרב הבית. מה עושים? תחשבו על דורנו, מה היה עושה דורנו? זה בדיוק מה שעשה הדור ההוא. חלק פנו לקנאות ולמשיחיות. זו הייתה התשובה. חלק פנו להתבוללות, זו הייתה התשובה. חלק שלישי פנו לדיפרסיה. לא שתו יין ולא אכלו בשר, דורות. כל האפשרויות הללו קיימות היום אצלנו בציביליזציה שלנו נוכח המשבר. אבל הייתה דרך רביעית, דרך יבנה. של רבן יוחנן בן זכאי, שצריך להבין מה היא עשתה מבחינה מושגית, מבחינה עקרונית, איזה פתרון היא נתנה, הדרך הזו יצרה תוך דור או שניים את תור הזהב האולטימטיבי של כל המורשת היהודית. שם גובש המדרש והאגדה, שם נחתמה המשנה, שם התחיל לבצר התלמוד, כל מה שאנחנו מכירים כיום כמורשת התחיל על בסיס החורבן. באיזה מובן הדור שלנו דומה לדור ההוא? יש הרבה מובנים, אבל במסגרת הזו אגיד דבר אחד מרכזי. העוגן התרבותי היהודי, ואני לא מדבר כרגע על נקודת ראות דתית, יש לי אמירות דתיות בעניין הזה כמובן, אבל העוגן התרבותי היהודי איננו תקוע עמוק כפי שהיה תקוע בעבר. אנחנו חיים בתקופה של הגירה תרבותית מסיבית. יש מעבר עצום של כולם ממערכת ציביליזציונית אחת למערכת אחרת, וזה תמיד היה בתולדות היהדות. כשהרמב״ם כתב את מה שכתב, הוא הושפע מהפילוסופיה היוונית בצורה דרמטית כמובן. ההבדל הגדול והעצום שמחייב מחשבה הוא ההבדל הבא. כשהרמב״ם יצא מנמל הבית אל המחשבה הפילוסופית היוונית, היה לו נמל בית מאוד ברור. גם כשהיה בחוץ באוקיינוס, הבהב שם בנמל כל הזמן המחויבות הברורה מאליה, אל היהדות כפי שהוא הבין אותה. ולכן הוא יכול היה להעיז, ולהצליח, ולערוך דיאלוג, ולחזור הביתה, ולהפוך ממשה עד משה לא כאן כמשה. כשהוא משתמש בתרבות הזרה של התקופה, של תקופה שקדמה לו למען האמת. לעומת זאת בדורנו, כשאנחנו עושים את המסע אל מחוץ לנמל הבית, ההבהוב מהנמל שלנו הוא קלוש יותר מדי. הצורך הגדול להפוך את המורשת לרלוונטית, ואם תשאלו אותי, לשמר את היהדות, ואם תשאלו אותי, להסתער במלחמת לבנון השלישית אל האויב, המפתח הוא בשאלה עד כמה ההבהוב בנמל יהיה חזק וברור. איך יוצרים הבהוב ברור? לזה יש 2:34. התשובה הינה, הדור הזה צריך לעשות את מה שהציע יוחנן בן זכאי, דהיינו. לקחת את התרבות, את המורשת, את ארון הספרים היהודי, ולחשוב על היהדות לא רק בציר של ההווה, אלא בציר של העבר. להווה שלנו לא יהיה עתיד, אם העתיד לא יהיה בנוי על העבר. הרצל, חשוב ביותר, לא הבין זאת. הרצל לא הבין את הפנומן של זהות, הוזכר פה יוצר. בן גוריון הבין זאת בתורה קלושה. מדוד המלך ועד דוד בן גוריון, הכל נעלם. זה לא יכול להחזיק מעמד. חייבים להחיות את כל המורשת היהודית. אבל הנה הבעיה, היא כתובה בשפה בלתי קריאה, היא נלמדת במוסדות, קוראים לזה ישיבות, שבהן יש אינדוקטרינציה לעמדה מאוד מאוד מסוימת, הרבה פעמים עמדת קצה,
היא מדברת אל קהל יעד אחר לגמרי מהאדם המשכיל המתוחכם של ימינו, והעיקר, אין שום כפתור שאם תלחץ עליו, משם תצא המורשת. לא בסלולרי, ולא במחשב, ולא בשום מקום אחר. אין נגישות אל כל הדבר העצום הזה. מה צריך לעשות רבן יוחנן בן זכאי של דורנו? הנה הפרויקט. לקחת את הארון האדיר הזה, ולעשות בו את המעשים הבאים. קודם כל לתרגם אותו. לעשות אותו נגיש במובן של שפה, לעברית מודרנית, לאנגלית מודרנית, ואם יש מספיק כסף, גם לעוד שפות, ספרדית היא חשובה ביותר בהקשר דנה. רוסית, רוב האנשים שצריכים רוסית כבר ידעו עברית עד שאנחנו נגמור את הפרויקט הזה. א', תרגום, ב', העלה על הרשת, הכל צריך להיות זמין לכל אחד על המחשב הביתי שלו. ממש כמו שכל תרבות המערב זמינה לכל אחד על המחשב שלו. אבל העיקר זה עדיין הגולה, איך יצא מזה הפרפר? הרי מה תעשה אם אתה תלחץ ויצא לך יפה מאוד, הרמב״ם מורה נבוכים, מה יכול לעשות אדם ממוצע עם מורה נבוכים? התשובה האמיתית היא כדי לפתוח את הטקסט, חייבים לקחת אותו אל מפעל אדיר של אינדקסציה. מה הכוונה? יצירת מפתח עניינים, תוכן עניינים, סדר מושגי של הבנת הטקסט. כל תחום דעת שתרצו לדעת לגביו משהו, אתם יודעים להשתמש בכל אמצעי שנותן לכם פתיחה לתוך הטקסט. אבל אם אתם מחנכים, או רבנים, או שופטים, או אומנים, או עיתונאים, כל מקצוע שוב, אתם רוצים לדעת מה אנחנו, המורשת שלנו אומרת, ולא רק להסתפק בהוויה של איפה שגדלתי ומה ספקתי, שזה היה המסר המרכזי כל הדורות, למדנו את המסורת מהסתכלות. היום אי אפשר ללמוד את המסורת מהסתכלות, כי כשאתה מסתכל אתה לא רואה את המסורת, אתה רואה את האלטרנטיבה החשובה, אבל גם המאיימת. אנחנו חייבים ליצור את היכולת לגשת שהדור שלנו ייגש אל הטקסט. ידוע לי שמדינת ישראל מתחבטת בשאלה במה היא מדינה יהודית. יש רחובות יהודיים, יש צבא יהודי שמגן עלינו ברוך השם, יש הרבה פרמטרים שהופכים את המדינה ליהודית. האם יש משהו ברוח היהודית שמדינת ישראל יוצרת אותו? האם יש כאן ספירה ציבורית, פרויקט לאומי, מהותי, תרבותי, רוחני, שמלווה את הקמת המדינה ונותן לה תוכן יהודי? זו שאלה מאוד מרתקת, שלי כישראלי, בכל רמה חבריי ואפילו ביותר מזה, לצערי אין תשובה מספקת. לא המשפט ולא התרבות ולא האמנות. למעשה כל הביטויים של התרבות הישראלית, הרוח היהודית קיימת בהם, היא לא קיימת מספיק. הרמה של פרויקט כזה, בשיתוף פעולה בין כל הזרמים היהודיים, שתעשה באופן פלורליסטי, פתוח לכל אחד, את האינטקס יכתבו כולם, כל מי שמוכן להתגייס. הדבר הזה ייתן לדור הבא, למלומד מבואנוס איירס, ולתלמידה בסיאטל, ותלמיד הישיבה החותם מבני ברק, שמוכן לפתוח ספרים אחרים, וגם לי, לכולם הוא ייתן את האפשרות להסתכל על כל מה שיצרו אבותינו, ולבחור, להשתמש. נדמה לי שזה המעשה שיוחנן בן זכאי של היום צריך לעשות כדי לצאת לתור זהב חדש. תודה רבה.